בשביל הילדים האלו מתיכון חדש בתל אביב זה רגע מרגש במיוחד. אחרי שנתיים של עבודה מאומצת, יכול להיות שאחד הניסויים שהם פיתחו יזכה בתחרות ויבוצע על ידי אסטרונאוטים בתחנת החלל הבינלאומית. אסטרונאוטים חווים ניוון שרירים בחלל, ולכן הם צריכים להתאמן הרבה בספורט בחלל, ואנחנו רוצים למצוא את הגן הספציפי שגורם לניוון הזה. אנחנו מניחים שבעצם בחלל הזה תאים הסרטניים יתרבו יותר לאט. How does microgravity infer the rate of insulin being released and the rate of glucose entering the cells? You're asking me? No. אבל ההתרגשות מהתחרות הזאת מעולה בעצב. רק שעה קודם לכן הסתיים טקס ההשכבה של מי שהקימה את כל הפרויקט הזה, רונה רמון. הייתה לנו התלבטות מאוד קשה אם לעשות היום בעצם את האירוע או לא. זה אירוע מאוד קשה. רונה הקימה את הקרן שאני רק חלק קטן ממנה, ובעצם היום אני חושבת שאנחנו ממשיכים פה קצת את החזון שלה באיזשהו מקום של הנה, הילדים שלנו מתכננים ניסוי לחלל. מדהים. הפרויקט הזה שנותן השראה לכל כך הרבה ילדים ברחבי הארץ נוסד מתוך מקום אישי וקשה. Lift off of Space Shuttle Columbia with a multitude of national and international space research experiments. Houston now controlling. Flying over Israel is great. I wish we will have very soon the quiet and the peace from up here down there. מעבורת החלל קולומביה שוגרה במטרה לבצע מחקרים מדעיים. אילן רמון היה אחראי לכמה ניסויים, בהם פרויקט אחד שהיה יקר לליבו, ניסוי שפיתחו תלמידי תיכון מקריית מוצקין. Space science, that's the best tool and way of living like a global community. The Columbia is lost. There are no survivors. משפחת רמון, בייחוד רונה, הפכו בעל כורחם ובשידור חי לסמל לאומי. שש שנים אחרי התרסקות הקולומביה, פקד אותם אסון נוסף. הבן הבכור אסף, טייס מצטיין בחיל האוויר, נהרג בהתרסקות מטוסו. אני מעולם לא עמדתי לפני זה, באיזה מגע עם שבר כזה, שאי אפשר לתפוס אותו, אפשר להבין אותו. הסתכלת לה בעיניים. יכולת לחדור לנשמה. הם היו עיניים שהיו מבואה לעצב שאי אפשר לתאר אותו, אי אפשר להבין אותו. כשאסף נהרג, הגיעו אליי כל מיני רבנים, וכמובן שאני נורא כעסתי על המקום הזה, וכבר חטפתי מכה אחת ועוד אחת, ו... ומה פתאום גם הוא. ובעצם האמונה היא כאילו שבאמת אנחנו באים פה לזמן מסוים ואנחנו כמו על אוטובוס. אוטובוס שנוסע ויש כאלה שיורדים ונורא עצוב לאלה שנשארים כי הם ירדו, אבל כל עוד אנחנו בנסיעה, אז אנחנו בנסיעה. רונה החליטה שהיא נאחזת בחיים. אם כבר נגזר עליה להיות סמל, הוא יהיה חיובי. כן, יש המון עצב בחיים שלנו, אבל יש גם הרבה שמחה, ועל זה אנחנו צריכים לשמור. לשמור שיהיה גם את המקום של השמחה, שהעצב שהוא מקום שהוא כל כך שואב, לא יסגור את המקום החי, את המקום הצומח. במקום הזה גם הקימה בשנת 2010 את קרן רמון, עמותה שמטרתה לעודד בני נוער להגשים את הייעוד שלהם, איזה שירצו. בדיוק כפי שעודדה את הילדים שלה. היא החליטה לעשות את זה דרך פרויקטים שקשורים לאהבה הגדולה של אילן ואסף, חלל ותעופה. חודש אחרי שנכנסתי לתפקיד, אכלנו ארוחת ערב עם מנכ"ל נאסא, והוא דיבר איתה על הנצחה ואמרה לו, I'm not interested in bricks and stones, but in education. בוקר
מרגש במיוחד בתחילת שבוע החלל הישראלי. פרויקט הדגל של הקרן Space Lab שמאפשר לתלמידי חטיבות ביניים לפתח ניסויים שישוגרו לחלל, הוא המשך ישיר לעשייה המדעית של אילן במעבורת החלל. רונה רתמה אליו בכירים בנאסא ואת צמרת חיל האוויר. Through the Ramon Foundation you have been given a chance of a lifetime to send an experiment into space. Good luck and all the best. 18 ניסויים של תלמידים ברחבי הארץ כבר הגיעו לחלל בזכות רונה והקרן. חלקם הביאו לתוצאות מרחיקות לכת עד כדי כך שהתפרסמו בכתבי העת המדעיים המובילים בעולם. קרן פרחה. אם חושבים על המילה מורשת, זה זה. זה מה שאילן היה רוצה שיעבור הלאה לדור הצעיר. ואני באמת מתרגשת מבחוץ פנימה והפוך, כי זו החגיגה בעיניי. לפני חצי שנה הגיעה בשורה קשה. When Rona got the diagnosis that she had pancreatic cancer, it was very hard for a lot of us to believe it because it just seems like excessively cruel and wrong. But that's, you know, you can't control these things. We tried to help her as much as we could. We had our doctors at NASA work with her medical team here, and she had the best possible care. But pancreatic cancer is a very, very, very difficult disease. And what was hard, I think, especially for the children, was that it was a new kind of tragedy for them. I remember, I think it was Yiftach that said, when the doctor told him about his mother's disease, that they're not accustomed to this. Usually they get the bad news after it's all over. And in a way that made it much harder. She didn't despair. She didn't take pity upon herself. She never got mad and never, you know, cursed God. She addressed it and attacked it and fought it like a warrior. But this was an enemy that couldn't be beat. ביום שני האחרון היא הלכה לעולמה. It's very hard to find anything positive about losing Rona, but that wound of Asaf's loss never fully healed. It was still open and still raw and a pain. And the only silver lining I could say about her passing this week is that at least that pain is gone. That was the only thing that was going to stop that pain. And it takes some comfort knowing that she doesn't have to deal with that anymore. זה לא נתפס, את צודקת שזה לא נתפס. אבל את יודעת מה היא אמרה? אני מצטט אותה. היא הייתה מצטטת ניטשה, היא הייתה אומרת, אחלה, מה תשאל למה? מה יעזור לך שתשאל למה הדברים האלה קורים? תשאל למה? תשאל למה לא יהיה לזה תשובה. אז המהות של הקיום שלה לפחות היה לייצר משמעות לאנשים אחרים. ככה היא הרחיבה את המשפחה שלה, ככה היא מילתה את החלל הזה. האישה הזו ששילמה מחיר כה כבד בצורה כה פומבית לא רצתה שירחמו עליה. לא רצתה ששם המשפחה שלה יהפוך למילה נרדפת לטרגדיה. היא עבדה כל כך קשה לתעל את העצב לעשייה למען החברה. ככה היא חיה את חייה, וכך היא כנראה רצתה גם במותה. That was her message. Was that that it's very important to make the most of this life while you can, and not to waste a dream.